רבנו זה הכל בשבילי, והוא אומר לי מה לעשות, הוא אומר לי איך מתנהגים, ואני משתדל לקיים את העצות שלו, אתה יודע, רבנו בשבילי זה כל דבר שאתה רואה גם. כל התיקון שלי על ידו, אני הולך איתו, אני ממשיך איתו, אני מתקדם איתו, וככה אני פוגש אותו, אני פוגש אותו בכל מקום שאני הולך, אני רוצה לפתוח ספר, הערעור הזה, הרצון הזה בא ממנו. קשה לי, אני מדבר איתו, אני אומר לו, רבנו תעזור לי, רבנו, כי הכל בסופו של דבר, כל המפתחות הם בידיים שלו. הוא קיבל כל הכוח משם יתברך, אני פותח ספר, פותח יצא עכשיו קשה לי, אני פותח ספר. זה בשבילנו, בשביל הדור שלנו, אני פותח. זה גם כל עניין של התקרבות לצדיק, זה דרך הספרים, רק דרך הספרים. לא יודע, רבנו אומר שהתורה יש לה כוח מאוד חזק. וגם אם הוא בעוונות חס וחלילה, וגם הוא במקומות נמוכים, רבנו אומר שבאדם שיעשה לעצמו חוק ללמוד משהו מסוים, אפילו שורה ביום, הכוח של התורה מספיק חזק בשביל להציל אותו. שבן אדם יקבע לעצמו, לא, אני לומד שורה ביום, עוד ביום, והכוח של התורה יוציא אותו בסוף, יוציא את הרצונות בפה, לא לשמור את הכל בפנים. אתה רוצה להגיד, אבא, אני רוצה, רבנו תעזור לי, תוציא, פשוט תוציא בפה, תוציא את כל אל תן לזה להישאר במוח, תוציא את זה פשוט. כן, דבר בדרך לסופר, בדרך לעבודה שלך. וואלה, אבא, אני רוצה לעבודה שמה, ואני רוצה להתקרב, אני לא מצליח, אני עכשיו נמצא במוטט שערי תורה ואני רוצה לעלות.